וואו כמה, אוהו וזוי נגר עלום, מדברים הרבה לא צריך ללכת לפסיכולוגים, מלא דברים להגיד ועם קורסה וזה הרבה יותר מסודר אבל זה יפה, זה מאוד חשוב, אז אני רוצה להצטרף לברכות של כל האנשים שתומכים באמת ונותנים עוד פרויקט ועוד פרויקט ובאמת עוד פרויקט ויש עוד פרויקטים בדרך כן, הרבה פרויקטים, זה טוב, זה טוב. זהו, סונטון טו דנדוולו. לא, אבל זה חשוב, זה חשוב. יש פרויקט אחד מאוד מפורסם, פרויקט של עידן רייכל. זה פרויקט היחיד ששוהים עליו כמו שצריך וזה. לא יודעת שיש פרויקט כזה, איך זה נקרא? פרויקט אונו? זה יפה. יש פה אקדמאים, זה חשוב, זה חשוב להיות אינטליגנט. כן, כן, שלום לך, אדוני. שלום, אדוני השגריר אני הנצחי. מה שלומך? אדוני השגריר. אדוני השגריר. מה, יש שם מותר שמך משהו? אפשר ככה בגדול, מי פה אקדמאי עכשיו ומי אקדמאי בעתיד? בואו נצביע. מי עכשיו, נגיד? מי סטודנט, לומד משהו? אתם כבר אחרי?

אבל אני לא צריך למכור, מקסימום, אם לא עמותה, לפחות נמכור לזה national graphic. קלטתי את העניין. טוב, הרבה לדבר, האמת, בכלל אקדמי, אני גם הייתי פעם אקדמאי, זה היה מזמן, עוד שפרויקטים ועמותה זה לא היה פופולרי, זה היה מזמן, ממש. לפני הרבה שנים. וזה באמת, זה היה נורא חשוב להשכיל, זה היה מאוד חשוב להשכיל. סיימתי תואר ראשון, ישר התקבלתי גם לעבודה, עם

קאללה אלא רכה, הוא לא טע אותו, הוא לא קונה מנדה. אבסוטים, הם אומרים, זה משרה חבל על הזמן. מאוד מעריכים, מאוד מעריכים, מאוד מעריכים. אז אני ככה אקדמה לשעבר, ואיכשהו התגלגלתי ונאתי משהו אחר. בכלל, יש תחושה שיש מנהיגות. באמת, יש מנהיגות עכשיו, מלא צומחים, מלא עורכי דין. באמת הרבה עורכי דין לא יודעים את מי יתבעו מלא מנהיגים לא יודעים באמת מרוב מנהיגות לא יודעים את מי להנהיג מלא מלא מנהיגות האלה יש לנו אבל עכשיו נציג מאוד זה בכנסת ברוך השם, את תשמע, אברהם נגוסה, כן נכון, אחלה נציג אבל דינגוואלי הוא עדיין עוד לא עקל את הנושא הוא ממש מבוהל, אני חושב שיהיה בריא, שמעתי פעם רעיון שלו וזה מה שלומך אדוני חבר הכנסת? תגיד לשעבר, הוא לא הבין, הוא התבלבל וזה לא, לשעבר זה שלמה, אה שלמה מולה סליחה, אז הנוכחים דן גדולה, הוא נורא מבוהל אז אנחנו צריכים נציגים, אנחנו צריכים נציגים האמת, לא צריך יותר מדי נציגים כי מספיק שאנחנו מופיעים בטלוויזיה פעם אחת, רושמים למטה, מה רושמים? נציג הקהילה האתיופית סתם יכול להיות סתם גנב, כן? ראיינו אותו? נציג הקהילה האתיופית אני פעם אני פעם עברתי ליד בהפגנה של הקהילה המקבילה, אתם יודעים, קהילה, כן, הומו לסבית, כן? צילמו, כן, אנשים נחמדים סך הכל, יש בהם צד מאוד מקבל. אז שמו בזה למטה נציג הקהילה האתיופית, טרסג'נדרית, הומואית אתיופית. אמרתי, מה אני קשור? מה? עוד לא הצלחתי להשתלב בדרך הרגילה, אתם רוצים להפתיע אותי כבר מאחורה? לא, לא, לא התאימו לי. לא הייתם לי בכלל. אבל שאלות איתו, אני אוהב את הקהילה המקבילה, הם משלנו, הם עונים גם על הגדרה קהילה, באמת, זה מאוד חשוב, והם תמיד מחפשים באמת נקודות השקה, תמיד אומרים שאנחנו, יוצא לי ככה לפגוש אותם בתל אביב, תדע לך שאנחנו שתי הקהילות, הכי דפקות. אמרתי לו, אל תשווה, אתה נהנה מזה, אני לא. אגב, גם אצלנו יש עכשיו חדשים, יש לנו גם, גם אנחנו השתלבנו. יש לנו גייז, כן? יש לנו אתיופים, יש אתיופי גייז, יש אתיופים, כן? שיצאו, אבל בגלל שהם קטנים, אז לא יוצאים מי ארון, יוצאים ממגירות. אבל לא לכל דבר, אומרים לכל דבר, שלא תטעו. עוד פעם אתה, אין לך מספיק תמונות? הנגטיב זה, יוצא טוב, הנגטיב יוצא בלבן, כן? יפה מאוד, יפה מאוד. סרק וואלה תשוב, אז הם לא יודעים להם. הכל בפרוגרמנו. אה, אוקיי. תן, תן, לו, תן, תן אחד ככה. נשים זבוב ככה פה לזה. אז אנחנו ככה מדברים על קהילות, ושלא תבינו לא נכון באמת. שוב, זו קהילה שאני מאוד אוהב ומוכיר בכלל. אני אדם מאוד ליברלי, אוהב אשכנזים, אוהב ערבים, אני מתכוון לעדות המזרח. הם ערבים אגב, למי שאני לא יודע. יש פה חבר'ה מעדות המזרח? היינו בסוף מבולבל זהותי, דברים כאלה. היינו בסוף מבולבל זהותי. בינתיים אתה אתיופי, אולי תרדדל ותהיה אשכנזי, ליד ליד. יש פה ערבים, כאילו, עדות מזרח? לא, כי אנשים נוטים להיות ממש פוליטי קורקט. נגיד ערבים, מרוקאים לא אוהבים להגיד שהם ערבים, כי מבחינת רבות הם ערבים. הם ערבים. וזה מאוד מזכיר לי שנגיד האשכנזים למשל, הגזענות פוגעת בכל אחד. אבל אפילו האשכנזים נגיד סבלו, אבל הם לא קוראים לזה גזענות, איך הם קוראים לזה? אנטישמיות. אבל זה אותו דבר שונאים אתכם בגלל שאתם. אבל הם לא רוצים להתחלק איתנו אפילו בנטל של הגזענות. הם אומרים, לא, זה גזענות שלכם. אנחנו אנטישמיות, לא... ואני נתקל בזה, אני נתקל בזה. אני <laughs> <laughs> נתקל בזה. או כמו שאומרים על ערבים שהם בני מיעוטים, כי הם לא רוצים להעליב אותם. כי אומרים ערבים, אז זה מעליב אותם. אז אומרים בני מיעוטים. עכשיו, מה זה בני מיעוטים? שלוש מיליון, מה <laughs> בני מיעוטים? <laughs> <laughs> אם הם בני מיעוטים, מה אנחנו בני קמצוצים? <laughs> זה סתם... פוליטקיל קורקט, מנסים כזה לא לספר לנו את הסיפור האמיתי, לא לספר לנו את הסיפור האמיתי. וגזענות באמת יש בכל מקום, אם מחפשים טוב אפשר למצוא אפילו בסלת ירקות, כן? למה למשל אם מטגנים את החציל זה לא מספיק שחור? לא באמת, זה נמצא בכל מקום, ואני אומר אין פלא כי מילדות חינכו את הפרנג'ים ששחור מסמל משהו לא טוב, משהו שלילי. סתם נגיד משפטים שאתם מכירים מהחיים. מי שרוצה להגיד שהיה לו יום לא טוב, מה הוא אומר? נכון היה לי, הנה, את יודעת. אבל את יודעת מה את אומרת בעצם? את בעצם אומרת שהלך יום אתיופי, אני אומר מה רב ביום אתיופי? מה רב ביום אתיופי גברתי? לך דווקא נואמת וממש בהתלהבות, מאוד אוהבת אותנו, מה? אתם מבינים? אז שחור מסמל משהו לא טוב, עוד בשירים שהיינו ילדים קטנים, עוד בגן, זה מי שהילד קטן, בן אדם בן עשרים וזה, בן שמונים כן, אצלנו אתם יודעים, לא יודעים בדיוק מתי נולדנו, זה כולם יודעים, כן, תמיד אומרים, מה אני מוטרס, איזה הוא וזה, כן, לא יודעים ככה, לפי מי מת, מי מתחתן, ככה יודעים מזה, כי אצלנו באפריקה מאמינים שלהיוולד זה לא ביג דיל, נולדת, הבעיה שלך עכשיו תנסה לשרוד, זה הקטע, ובאמת יש משהו שהיינו עולים חדשים ככה, הולך אחורה, שהיינו עולים חדשים, פרנג'ים בהתחלה מאוד אהבו אותנו, תודו. מי עלה בשנות ה-80 חוץ מזאביק? מי עלה בשנות ה-80? שיצביע. נכון, היינו יותר מקובלים? נכון? אבל תראה, אתם יודעים למה. אלעס למה? חשבו שנחזור? אבל פתאום ראו שאנחנו נשארים. מישהו צריך לעשות צבא? נכון, היה סודאנים, אפרופו סודאנים. תראה, זה גזען, לא יאומן, לא יאומן. מחפש את החלש ביותר, לא יאומן, לא יאומן. אגב, יש, יש חדשים עכשיו, יש יותר מסודנים עכשיו, יש חדשים עכשיו. כן, פיג'יאנים הגיעו עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים, תחנה המרכזית עכשיו מלאה בפיג'יאנים. זה דומים לסודנים, יותר בהירים, אבל יותר נחותים. סתם מדי... האמת, הסודנים עשו לנו לא טובה, הם יותר מאשר עשו לנו טוב. כי מבלבלים אותנו. לא יודעים מי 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 ארתרי זה בלאגן, פרנג'ים מבולבלים. באמת. לא, זה... אני אז בשביל ש... ישימו לב שאני לא עובד זר, התחלתי להשאיר את שירת התקווה באמצע היום. אמר, לא, לוקח סיכון. אבל באמת, זה הגיע למצב כשאתה הולך לקנות סיגריות, אומר, כל עוד בלב, תן לי סיגריות, תן לי מה עם העודף. כן, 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 זה הגיע למצב כזה. לא, תודו, פרנג'ים לא אוהבים אותנו, באמת צריך להגיד את האמת. פרנג'ים לא אוהבים אותנו, לא מדבר על אלה שנמצאים פה בשורה הראשונה. הם נסו לנו את זה במשרתו. נגיד, משהו לא טוב, יבטלו פה פרויקט, לאנשים לא יודעים מה לעשות. פרנג'ים קונדינגלו וזה, אבל ראש הכל. לא תסבך אתכם מהשטויות שלי. אתם בסדר, אנחנו אוהבים אתכם. נג'רי זה בלאגן. צריך להפקיד סחר של הסטודנטים בלאגן. אז מאוד חשוב, אז אתם בסדר. אבל יש פרנג'ים בחוץ, הם לא בסדר. הם ממש מעליבים אותנו אבל הרבה פעמים פרנג'ים מנסים להגיד לי שהם באמת אין להם בעיה עם זה שאני שחור אין להם זה בעיה תדע לך אני לא מבין מה הבעיה גם אתה בן אדם אה באמת? אוקיי חדש נתון חדש אני צריך להתמודד איתו מה מה אז מה אם אתה שחור חוץ מזה אתה לא שחור אתה כהה ואין דבר שיותר מרגיז אותי מלהגיד לבן אדם לא את האמת בפנים מה זה אני שחור ואני גאה מה זה כהה אומרים את זה בכלל על ספות באמת, זה כמו שאני נראה בחורה לבנה ואני נראה בחורה בצבע בז' ויש כאלה, יש ורנג'ים בצבע בז' כן, כן, כן כל אלה, מה שדיברנו, ערבים וכאלה, מרוקאים אז יש לנו מכל הצבעים וזה מגניב וזה תמיד מזכיר כמו חנות ממתקים באמת, יש וניל שזה אשכנזים יש שוקולד מרש, שזה טיפל לא מרוצה <laughs> <laughs> יש לנו הכל מהכל אבל בכלל, יש הבדל תודוש בין הבשה لفرنجي ما شاف دير أطباي نخون أطباي اللوت مي بونا نجد على بجيل سافير لو بجيل شتمس <applause> نجد على بجيل شمونة لأمرت شوية بني سريم مي مي نجد آه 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 نفس هذا خمود خمود إيه خايف نجد ما حتى يفضل نجد بين نجد بافسا كوت أسر إرجعت أشوف يفضل بين خلا بين يلا فرنجي نخون فرصة <applause> نخون نخون بسند فيتشم بسند فيتشم כן, הסנדוויץ' מאוד שונה, סנדוויץ' של פרנג' זה היה משהו אחר, זה היה ככה עם נהר כסף עטוף יפה, בדרך כלל בג'ט יש פסטרמה בפנים שניצל, שלנו זה היה משהו אחר. יניהו זה מרוח ככה עם שקולד מריחה ככה משהו טוב, בתוך קופת חולים, שקית של קופת חולים, מגיעה הפסקה, אתה מתפדח, לא רוצה לפתוח ליד חברים אתה יודע ככה, רוצה להיפטר מאיזה קוק שהביאה לחיים אנחנו שונים, שונים, שונים. גם השאיפות שלנו, שאיפות של פרנג'ים ושל טיפים זה משהו אחר, באמת. נקלטתי, באמת, פרנג'ים שואלים אותם שאלות, חלומות, מה אתם רוצים לשוטו גדולים? מה, אני רוצה להיות כבאי, אני רוצה להיות שוטר? משהו אחר. הוא מאמין שהוא יהיה כבאי. הווה שלא, לא. מה אתה חושב שזה גדול? להיות שבע מספיק. חושב, כן, כליות, צריכים בסיסים קודם. מה עכשיו? מה עכשיו באת עם כבאי? גם לנו אין תמונות למשל ילדות, לפעמים יש תמונות ילדות, צילמו אותם, עושים בנג'י, עושים דברים, אין לנו תמונות, כל התמונות שלנו אצל חיים יבין בארץ הראשון, מתי יום העצמאות מראים אותנו ככה, מנשקים רצפה וזה, תמונין בפאדלם. אבל ואף על פי כן אנחנו מנסים להשתלב, באמת, יש אפילו אתיופים דתיים, אני לא יודע אם אתם יודעים מה, יש תופעה של אתיופים חרדים. כן, יש פה אתיופים חרדים? האמת זה נראה קצת מגוחך, למה... כי אנחנו בגלל שצגו סלאלנה, מי שמדבר, היה לי, אני שואליהן, אז השערות לא גודלות כמו שצריך בפנים, כאילו הזיון על המעלה. זה צץ מפה, זה כמו טף כזה שגדל בתנאים לא טובים, ככה פנטר פנטר אונו. עכשיו גם הפאות הם לא גודלים ככה, כמו, גודלים לצדדים. בלאגן, תופס צורה של קורקינט, זה לא... הולך לבית כנסת, כולם רוצים אותך סיבוב, לא מתאים. כן, אז... וזה היטב, אני אומר, היטב פנים אני אומר, חבר'ה, לא מספיק ששונאים אתכם, שאתם היטב עונדמון דגל דתיים. באמת, אפילו גזען מגיע אליהם, לא יודע מה לעשות, הוא מתבלבל, הוא אומר, מאיפה להתחיל? חרדין, דתי, אתיופי, מה, מה? לא יודע מאיפה להתחיל. אז אני אומר להם, חבר'ה, תחזרו אלינו. לא פרשים גם לא לוקחים אותם ברצינות, דרך אגב. שמתם לב לב? באמת, בצורת, נגיד שיש חתונה וזה, אז יש ההון הם לא כל כך, הם מנסים ככה לעשות לך אשכנזי, אבל יוצא להם בורח להם אמרניה. רגע, אני רוצה לראות מישהו כזה, הייתי מבין. כל חתן וכל קהלה, אה, אה, אבלוקוץ'. פתאום תהיה לי אפרו. אה, לא בקר, אה. לי פקרטן נשאר כאן זה משהו אחר. זה משהו אחר. זה משהו אחר. אפרופו דתים, אני גדלתי בצפת. גדלתי, מי שמאמין. וצפת זה מקום של באמת מקום מאוד אטרקטיבי, באמת מקום מאוד מפותח. לא מזמן התחילו להשתמש במטבעות של שקל. באמת זה מקום ממש של פעם. כולם מתים שם, קברי צדיקים. זה מקום בירושלים, קברי צדיקים. ופרנג'י מוניושנצ'ו, משתתחים על קברי צדיקים. מבקשים זיווג. מסכין הערי הקדוש, אומר להם, אני רוצה טרמפ למרכז, תעזבו אותי בשקט. אז כשהייתי בצפת באמת היינו אנשים מאוד תמימים. הכל היה כל הכל היה היתמים, ואני זוכר שרצו לעשות לנו הכרה עם ארץ ישראל. איך בנו את המדינה בלו, סבא סבא נוו זה, שמו אותנו באנטין, בחוץ כזה במגרש, לראות בחיל האוויר איך הוא מפציץ את את הירדנים ואת הסורים וזה. (אומר בערבית: אין לנו מושג וזה, סבא נגיד לנו.) עבדתי לגמרי. היינו תמימים, היינו תמימים. אני זוכר אפילו אז שהראשונים שהתגייסו, היו כל כך גאים שהם לא היו מורדים את המדים. בשבת וזה מתו? מסתובבים עם נשק כמו קוזקים אתה זוכר את הקופה הזאתי? באים לחתונה וזה עם אקדחים, בעל הגז. היינו, ממש תדענו רצינו גם ממש ללמוד, רצינו כל כך להתחיל מי היה לך? למה כמה זמן? מתי היה לבין כמה אתה? אנדו ולוקוטר. כאילו, רצינו. אבא שלי שיהיה בריא, בן חמש מבריא, אני בן שמונה ולא נכנסתי לכיתה א'. לא ראה בעיניים, אבל מה זה כן עזר לי, כי הוא היה בספר הורים היה מגיע וזה לי לידי ודבי וזה. היה באמת, רצינו מאוד להשתלב, רצינו מאוד להשתלב. והאמת, בינתיים, יש מקומות שזה עובד, לא להגיד שזה לא עובד. נגיד בצבא זה עובד יפה. ציון פה? ציון שם שיינקור פה? אה, נפסו? תראה, הסתלט. איזה זה שבצבא זה באמת... זה מצליח, יפה מאוד. עד לא? עד עד? עד בחיות כפיים. לחיות כפיים, לחיות כפיים. היה לי חבר אחר בצבא שהוא גם מתקדם מאוד יפה, עשר שנים באמת טיפלו בו יפה, עשה מה אבל ציון באמת שעבר את כל המוסכמות, תודו. אז יש מקומות נגיד בשירה דמו, בעוזבן דמו, גובה זנינה, באמת ברוך השם. אסתרדה לצי, קפה שחור חזק. באמת, אנחנו מונים וזה. אז יש לה... אלה אחראים כל זה, מה אתם אוכלים כפיים? תודה רבה לכם. אם אני מקבל שכר אני אומר לכם, תראו, אני לנו לו מקרקע פרוקו, נאנטה מאנטה מאנטה אבל יום אחד גם אתם תשלמו גם אתם תשלמו. ואני אומר שההשתלבות צריכה להתחיל עוד כשהיינו ילדים, באמת עוד מאז שאנחנו קטנים, שם זה צריך להתחיל וזה צריך להסתיים בזודיות. אני מאוד מאמין ביחסים מעורבים, אני לא יודע מה אתם חושבים על זה. אדוני מאמין ביחסים מעורבים? באמת? ברצינות מה? ככה בלי דעה, בלי כלום? תרשימו תתנגד לי משהו אתה מאמין ביחסים מעורבים? מה נגיד שהבן, שהגבר הוא אתיופי או שהבחורה היא אתיופית? מה איך אתה מעדיף נגיד? נגיד אני מחזיר אותך אחורה עכשיו מזרח אבל אנחנו אתה יודע קצת לא מזרח ולא מערב אנחנו ניטרלים אני מאוד מאמין בזה אבל אתם יודעים מתי בעיקר אני אוהב? שהגבר הוא אתיופי, זה מרשים אותי, אני אומר זה הדרך שלי ככה להחזיר לדפוק את המערכת, לא באמת, אבל איכשהו תמיד יצא לי שהלבן, כאילו שהגבר הוא הלבן ושהבחורה היא אתיופית ואני אומר בסדר אין מה לעשות באמת, זה מה שיוצא לראות לרוב. ואם זה הפוך אם זה פרנג'ית שלוקחת בחור אתיופי, זה למטרות מחקר. <laughs> אחר כך <laughs> תיפטר, והם תגיד לו אני נורא מצטערת מנגיסטו, אבל השתלמתי את הדוקטורט, ואני עכשיו מחפש את... <laughs> <laughs> מחפש את תאילנדי לעשות איזה מזרחנות משהו, <laughs> מזרח <laughs> אסיה משהו. <,otype> לא סתם, אני מאמין בזה, אני מאמין בזה. וזוגות, הבעיה עם זוג מעורב, זה שאם לילד יוצא, יוצא, קוראים לו ילד מעורב. נכון? זה נשמע לא טוב, זה כמו כלב מעורב, דלמטי, משהו. לא... אבל זה מעולה, זה מעולה. אני אומר, אם אנחנו יכולים להשתלב דרך מניטה, למה לא? שיערנו לבריאות. לבריאות. אז אני עכשיו מנסה את מזלים בחור לבנה, באמת, אלוך השם, התחיל קשר מאוד טוב, אבל זה תכף מיד נגמר. כן כן הייתה נורא מופתעת וזה אמרתי לה מה אני בכלל לא אוהבת אותך אני יצאתי איתך כי רציתי לסמן וי על קושי אמרתי לא קרה כלום זה הדדי אני יצאתי איתך כי רציתי לסמן וי על סתומה אז ככה זה נגמר זהו תודה רבה לכם אני אלך לא תודה רבה לכם עלו והצליחו